אני אגיד לכם שוב בוקר טוב. בוקר טוב. הדירה שלך לא מחולקת, אני מבינה. שלי לא. אבל כמה דירות כן? אלפי, עשרות אלפי, מאות אלפי דירות? כן, מדובר בתופעה ממש בטרנד היסטרי. מדובר בעשרות אלפי דירות שמחולקות לאגפים או לדירונות, תכף נעמוד על ההבדל בין שני הדברים האלה, ורק בתל אביב, רמת גן וגבעתיים. אבל יש היגיון. אז זה קורה רק באזור המרכז? לא, זה קורה גם באזור המרכז המורחב, בכפר סבא וברעננה ובעוד מקומות. בגלל מצוקת דיור? בגלל שיש מחסור אדיר בדירות קטנות להשכרה. ובגלל שבעלי הדירות רוצים להרוויח יותר כסף. נכון, בעלי הדירות רוצים למעשה למקסם את התשואה שלהם על ההון. מקובל לדבר על תשואה שנתית על ההון. כן? כן. אם אנחנו לוקחים דירה שהיא דירה רגילה, לא מפוצלת, התשואה השנתית שלה שמתקבלת מדמי השכירות, בממוצע בסביבות 4.5%. אם עושים את הפעולה הזאת של שיפוץ וחלוקה, אפשר להגיע לתשואה של כ10%. ניקח לדוגמה... יותר מפי 2. יותר מפי 2. אבל יש שווה. לפעמים הפעילות... אבל יש השקעה פה, אומרת בצדק. כשאני מחשב את התשואה, אני מחשב אותה מההשקעה הכוללת. זה אומר גם מהרכישה וגם מעלות השיפוץ. אבל זה חוקי? זה חוקי בכמה מובנים, ובסיטואציות מסוימות זה לא חוקי. רוצה שאני אעמוד על הבדלים, אני אסביר. ראשית כל, יש רחובות בתל אביב שבהם אפשר לקבל היתר לחלק דירות. איזה רחובות? זה רחובות אבן גבירול, רחוב דיזינגוף, בוגרשוב, ועוד רחובות שסמוכים אליהם. מדובר במקומות שבהם התוכניות בניין עיר הן ישנות. התוכניות הישנות לא נהגו לקבוע ולהגביל את מספר יחידות הדיור במגרש. כן. בתוכניות חדשות כבר קובעים מספר יחידות דיור. ואז זה נכון גם לערים אחרות ששם יש תוכניות ישנות. ואז אתה יכול לבקש בקשה להיתר בנייה ולקבל מהעירייה ומהוועדה המקומית היתר בנייה לחלק את הדירות. הבעיה בדרך הזאת היא שהעירייה יש לה תנאים. קודם כל היא דורשת שדירה תהיה מינימום של 35 מטר. לא יכולה להיות קטנה מזה. איך אפשר לחלק את זה? בן אדם פשוט יעמוד בדירה שלו ככה כמו בצינוק? אם הוא, נכון, נוהגים להתבטח ולהגיד... נראה לי מוכנית לדיאטה, שאם אתה מתמתח ולא נזהר, אתה יכול להפיל את הסיר מהקיריים. זה אחת הבעיות. מי הראשון שחשב על זה? אני חייב ללחוץ לו יד. כי הוא בדיוק מתאים לארצות אצלך בקורס של החשיבה היצירתית, לא? אז אפשר את הדירות האלה לחלק, אבל הבעיה היא ששם, אמרנו, יש תנאים, הם דורשים דירה מינימלית וגם חנייה, שתקצה חנייה, וברוב המקומות אין אפשרות להקצות חנייה. זה גם כרוך בתשלומים של היטל השבחה ושל אגרות וכן הלאה. אבל יש גם דרך אחרת. כן. החוק מדבר על זה שבשביל לבנות או להרוס מבנה, או חלק ממבנה, אתה צריך היתר בנייה. למעט שינויים פנימיים בתוך הדירה. עכשיו שוב, נשאלת השאלה, מה זה שינויים פנימיים בתוך הדירה? והחוק, גם בסוגיה הזאת, יש לו הגדרה שהיא די ממוקדת. זה שינויים שלא נוגעים במעטפת החיצונית, לא מוסיפים פתחים ולא גורעים פתחים, לא פותחים חלונות חדשים ולא סותמים חלונות קיימים. זה שינויים שלא נוגעים בשלד המבנה, שלא נוגעים ברכוש המשותף, במערכות, בצנרת וכן הלאה של הרכוש המשותף. זה דבר אחד, זה חלק א' של ההגדרה. חלק ב' של ההגדרה זה שינויים שאינם פוגעים בזולת, שינויים שלא משנים את שטח הדירה, כן. ושינויים שלא משנים את מספר יחידות הדיור. ופה קבור הכלב, ופה השאלה, אם מתי שינוי פנימי יחשב על ידי העירייה, בית המשפט וכן הלאה וכן הלאה, כשינוי במספר יחידות הדיור. כשינוי מספר יחידות דיור, ומתי הוא יחשב כחלוקה לאגפים בתוך הדירה. אנחנו יודעים גם שאנחנו קונים דירות מקבלנים, יש לנו חלוקה לאגפים בתוך זה. אגף הורים למשל, הוא מהווה יחידה נפרדת, שיש שם את כל הפונקציות, למעט המטבח, יש שם את הפונקציות, הוא מהווה יחידה נפרדת למגורים. לכן, השאלה היא מתי שיפוץ פנימי כזה יחשב כחלוקה לאגפים, ומתי הוא יחשב כחלוקה ליחידות נפרדות. מתי? הפסיקה בעניין הזה היא מבולבלת וסותרת. בגלל זה יש את כל הפרצות, את כל חילוקי הדעות בעניין הדירות המחולקות. אכן, כן. יש הרבה חילוקי דעות ויש פסיקה לכאן ולכאן.
הייתי אומר כזה דבר, כלל ברזל הוא לשמור של הדירה המקורית תהיה כניסה אחת נפרדת, ורק לאחר מכן להתפצל לאגפים, וגם את הפיצול לאגפים לא לעשות בצורה שהיא כל כך חד משמעית שאתה נכנס, יש עול ודלתות פלדלת מסביבך, אלא מסדרון שמוביל לחדר נפרד ומסדרון אחר שמוביל לחדר נפרד, לעשות את המעבר רך. כן, ולא, רק שאתה גוזל משטח הדירה, ואז הדירוניות האלה יהיו עוד יותר קטנות ממה שהן גם ככה קטנות. אמת, זה מחיר שאתה משלם כדי ש... זה לא אתה, הדייר. אם אני רוצה לקחת שתי דירות ולחבר אותן ביחד, זה גם סיפור של... זה גם כרוך בקבלה של היתר בנייה. וזה גם בעייתי, כי זה שינוי מספר יחידות הדיור. לדעתי כזה דבר לא יהיה בעייתי, וישרו את זה בצורה הרבה יותר חלקה. הרבה יותר חלקה. אוקיי. עוד דבר שחשוב, חשוב שאני אזכיר, כבר נותנים פה עצות בשידור חי,